שמתי לב למשהו מעניין ומוזר, כן? אתה יודע שאם אני אתן לך תשובה, אז זה כבר לא יעניין אותך בלי מוזר. כן, אני יודע. אז מה אתה חושב, שזה יהיה ממשיך להיות מעניין ומוזר? או שאתה רוצה בתשובה? לא, אני רוצה תשובה. אוקיי, הסתכלתי על שתי הפכים גמורים. אוקיי, לדוגמה, הבנת המציאות, הבנה מוחלטת של המציאות, ואי הבנה מוחלטת של המציאות. ושמתי לב שהם זהים באפול, חוץ מאשר בהגדרה. זאת אומרת, אדם שמבין את המציאות בצורה מוחלטת, הוא משלים איתה. אדם שלא מבין את המציאות בצורה מוחלטת, גם משלים איתה. שתיהם לא שואלים שאלות. ובקיצור, אז מה שאני שואל זה, אם הם אחד, למה אני רואה אותם כשתיים? אם הם שתיים, למה יש להם את אותם המאפיינים בדיוק? קודם כל, איך יודעים ממש אם זה אחד או שתיים? קודם כל, איך מחליטים אם זה אחד או שתיים? לפי מאפיינים. נכון, אם זה זה, אז זה אותו דבר. אם זה לא זה, זה לא אותו דבר. זה שתיים בעיני, תראה, ההוא שלא מבין בכלל את המציאות, הוא מבדיל בין מי שמבין למי שלא מבין. לא. ההוא שלא מבין, והוא שמבין הכל, הוא מבדיל. כן. אז הנה, מצאנו הבדל. כן. עוד פעם, תקשיב. אם אתה לא מבין את המציאות בכלל, ועומדים מולך שני אנשים, אחד שהכי מבין, אחד שבכלל לא מבין. אוקיי. ואתה לא מבין עכשיו, עומדים עוד שניים, זה מבין, זה לא מבין. ואתה במצב שאתה לא מבין, אתה מבדיל בין מי שמבין למי שלא מבין? לא. ועכשיו בוא נעשה הפוך. אם עומדים אחד מבין, אחד לא מבין, ואתה מבין הכל. כן. אתה מבדיל ביניהם? כן. אז יש שום דבר. לא, לא, אבל ההבדל הוא נובע מההגדרה. לא, יש תכלס, אתה תחווה אחרת, אתה תחווה הבדל בין ההוא שהכי חכם להוא שהכי טיפש. כן. ואם אתה הכי טיפש, אתה לא תחווה הבדל בין הכי חכם להכי טיפש. נכון. אז הנה, זה יש הבדל. אוקיי, אבל... אתה מגדיר אותם כשונים. הנה, אתה עצמך אומר שיש הבדל ביניהם. בסדר, אז אני אתן דוגמה אחרת. דוגמה אחרת. אוקיי, אמונה מוחלטת וידיעה מוחלטת. מצד אחד, אלה שני הפכים גמורים. אבל מצד שני... אני אשאל אותך אותו שאלה עוד פעם. הוא יש לו אמונה מוחלטת, הוא יש לו ידיעה מוחלטת. שהנחה היא שדיעה מוחלטת, אתה מבדיל ביניהם? לא. יש לך אמונה מוחלטת, אתה מבדיל ביניהם? לא. אוקיי. לא, אבל לא. מה זה משנה? מבחינתו לא, מבחינת לך. מבחינתו לא מבדיל. לא, כשתיים. לא משנה, מבדיל הוא מבחינתו לא מבדיל, לא מבדיל. אוקיי, אז בוא נתקדם. זאת אומרת, האם יש הבדל כלשהו, בצורה כלשהי, בין מי שמאמין בשלמות לבין מי שיודע בשלמות? לפי מה שאתה חושב. שוב, לפי מה שאני מרגיש, כן. אבל... אני לא מבדיל, אני לא הבנתי אותך. זאת אומרת, יש לי כוח בין אנשי דת לאנשי מדע. מה עדיף, להאמין בצורה מוחלטת? מה אתה חושב? אני חושב שעדיף לדעת בצורה מוחלטת. אוקיי. אבל אני לא רוצה את ההבדל. אז למה? אתה לא רוצה הבדל בין לדעת מוחלטת ללהאמין מוחלטת? אני לא רוצה הבדל. אוקיי, אז אם אתה לא רוצה הבדל, אז למה אתה חושב בכלל שיש הבדל, יש הבדל כלשהו בין להאמין מוחלט ללדעת מוחלט? אני לא מבין לך אותו דבר. לא, כאילו, אני מרגיש שיש הבדל, אבל לי זה נראה כמו דבר אחד, אז מה שאני שואל, איך נוצרת האשליה שזה שניים? אם יש איזה בול את אותם... אתה חושב שהם שניים? מה אתה חושב? אם אתה חושב שהם אותו דבר, אז אין אשליה. אוקיי, אבל... מי שלא חושב שזה אותו דבר, יש לו אשליה. כן, אני לא חושב... מי שחושב שזה אותו דבר, אין אשליה. אני חושב שהם שתיים, אבל אני רואה שיש להם את אותך... אני אתן לך דוגמה. אני חצוי. אני אתן לך דוגמה. יש במדע, יש המדענים הסתכלו, ראו כוכב. אחר כך הסתכלו עם הטלסקופ, ראו כוכב. אבל הם קלטו שזה דומה. חקרו, ראו שזה אותו כוכב. אמרו, אם זה אותו כוכב, איך הוא נמצא בצד שמאל ובצד ימין? אבל זה אותו אחד. אז איך יכול להיות שהוא פה, הוא פה, הוא פה? אז הם גילו, אתה מכיר את זה? אז עכשיו אתה מכיר את זה, ואז הם גילו שהוא לא פה ולא פה, הוא בכלל נמצא במקום אחר, ויש, נגיד הוא נמצא פה, ו... תקשיב, הוא נמצא פה, ואתה נמצא פה. עכשיו ביניכם נמצא משהו, אז הוא שולח קרני שמש לפה, שולח קרניים לפה, ולכן אתה רואה אותו גם פה, ואתה רואה אותו גם פה. אבל באמת הוא בכלל נמצא פה. עכשיו, אם לא היה לך את זה, אתה אומר, הנה הוא פה, אם יש לך את זה, אתה אומר, רגע, זה שניים, אבל זה אחד, זה לא שניים. זה תמיד ביחס למתבונן, אם יש לך שכל, ואתה רואה שאין הבדל בין לדעת ללהאמין, אז אין הבדל. Okay. אם אין לך שכל,
מספיק, אז אתה חושב שיש הבדל, זה כל הסיפור. כן, אבל איזו שאלה, כאילו, איך אני נפטר מהאשליה הזאת, שאני, כאילו, אני חצוי מצד אחד, משהו, חלק בי אומר שהם אותו דבר, כי יש להם את אותם המאפיינים. חלק אחר בי אומר שזה דברים שונים, כי זה שתי הפכים גמורים. מי אמר שהם הפכים? למה אתה מגדיר שהם הפכים? שוב, כי כשאתה יודע משהו בצורה מוחלטת, אתה לא צריך להאמין, וכשאתה מאמין במשהו בצורה מוחלטת. אתה לא צריך לדעת. כן. אבל מה ההבדל בין לדעת ללהאמין? תראה, תקשיב. אתה לוקח שני דברים, חקרת, גילית שהם זהים. אתה עדיין חווה שיש הבדל ביניהם. אתה שואל, אם גיליתי שהם זהים, למה אני חווה שיש הבדל ביניהם? זאת השאלה בעצם, תשובה. כי לא גילית שהם זהים ב-100%. גילית שבהיבט מסוים הם זהים ב-100%. מה עם שאר ההיבטים? מה הבנת? זו תשובה מאוד פשוטה, ולא מורכב כל כך. זאת אומרת ש... לא חקרתי את כל ההיבטים שגורמים לי להבדיל ביניהם. בדיוק. אם אתה תגיע למסקנה שכל ההיבטים שלהם, כולל כל ההיבטים, אותו דבר, אז אתה לא תבדיל ביניהם. אתה מבדיל כי אתה חושב שעדיין יש הבדל כלשהו. ואז אני כאילו אגיע לאחדות? לא, עזוב אותי מה קשור אחדות. אוקיי, בסדר. תברר מה האמת, קח משהו, תבדוק, יש הבדל, אין הבדל. כרגע גילית שאין הבדל מהיבט מסוים, וגילית שיש הבדל מהיבט אחר. אוקיי. זהו. הבנתי. אז זה לא אשליה. זאת האמת, שלך. שזה יש הבדל, וזה אין הבדל. אוקיי. זה כמו אני אגיד לך, יש הבדל בין כיסא, בין הכיסא הזה לכיסא הזה. אתה יכול להגיד אין הבדל, אתה יכול להגיד יש הבדל, מה האמת? שניים נכונים, גם יש הבדל, גם אין הבדל, נכון? אז מה, אז איך יש אשליה? אז איך זה שיש לך אשליה? אם זה אותו דבר, איך אני רואה שניים? זה הכיסא, זה יש לו צורה. כן. יש לו אותו צורה. כן. זה אותו כיסא. לא, כן. עכשיו רגע, רגע, אבל יש הבדל ביניהם. כן, במקומות שונים. אבל הם דומים. אני אותו דבר, לא? נכון? נכון. נו, אז אם הם דומים, איך אתה, למה אתה רואה שניים? כי הם לא רק דומים. זהו, אם הם יהיו רק דומים, לא היית מבדיל, הם גם דומים, אתה מבדיל. מאוד פשוט. עכשיו, אין שום דבר בעולם שהוא לא דומה בכלל, ואין שום דבר בעולם שהוא שונה לגמרי. כל שני דברים יש ביניהם מכנה משותף כלשהו, וכל שני דברים שונים במשהו כלשהו. אתה מבין את זה? מבין. אה? מבין. כל שני דברים נמצאים בתוך העולם, אז יש להם מכנה משותף. כל הדברים נמצאים בתוך זמן ומקום, בסדר? אז יש להם מכנה משותף כלשהו. ושום דבר לא נמצא אף פעם באותו מקום ובאותו זמן. אז הם שונים במשהו. אוקיי. בסדר. שום דבר לא נמצא באותו מקום ובאותו זמן? אם זה באותו מקום ובאותו זמן, זה לא שניים. לא, אבל שום דבר. אין שני דברים שונים שנמצאים באותו מקום ובאותו זמן. אוקיי, אז אם כך... לא משנה, לא. אז אם כך, באלה בדיוק היבטים, אני מבחין בין אמונה מוחלטת לידיעה מוחלטת. קודם כל, אתה צריך להחליט מה זה עבורך אמונה ומה זה עבורך ידיעה. קודם כל, זה לפי מה שאתה חושב. Okay. אתה חושב, יש לך הנחות מסוימות, ועליהם עוד הנחות, ועליהם עוד הנחות, ולפי זה אתה מניח שזה ידיעה וזה אמונה, ואז אתה אומר, עכשיו חקרתי שמהיבטים מסוימים, אין הבדל ביניהם, מהיבטים מסוימים יש הבדל. אבל אני לא מוצא שום היבטים שמבדילים ביניהם, חוץ מההגדרה שלהם. אתה חושב שיש הבדל? כלשהו? מה פירוש? תסביר לי מה זה, הוא רוצה להגיד משהו, מה אתה רוצה להגיד? רוצה להגיד משהו לגבי זה, ההבחן שלך הוא כבר במקום שהוא עצמו נמצא במקום של אמונה, מהמקום הזה שבאמת יש הבדל בינך לבין מה שלא אתה, בין השאלה שלך לבין מה שלא אתה. אתה לא באמת יוצא מהתמונה בשביל להגיד, הנה יש הבדל או אין הבדל. אתה עדיין, עדיין מכל הדיוקים, אם אפשר לקרוא להם דיוקים, עדיין יש שם איזה משהו שהוא כל כך חזק, שהוא חשוב בעצם הקיום שלך עצמו, כמה שתנסה לדייק, אם אתה לא תצא מהמקום הזה, שאתה באמת אובייקטיבי, במובן שאתה תצא, כאילו שמבחינתך אתה קיים ולא קיים, ואז תשאל משם, ואז אולי יותר לך שאלה. הוא מנסה להגיד שלא משנה כמה אתה בודק, אתה בודק בכלי שהוא לא מדויק. כן. שהוא לא מדויק באופן מוחלט. או שאתה לא חושב שהוא, יכול להיות שהוא מדויק באופן מוחלט, רק שאתה לא יכול לדעת את זה. אתה לא יכול להגיע לרמה של, אתה לא יכול להגיע לתחושה של ודאות במשהו שאתה יודע אותו מהשכל. המנגנון שלך, תבדוק את זה.
תנסה לראות, האם אני יכול להיות בטוח במשהו שלא יהיה לי ספק לדבר? אתה לא יכול, אין אפשרות כזאת. תבין, זאת אומרת שאתה עצמך מבין שאתה מוגבל להיות בטוח. אתה לא יכול להיות בטוח משהו ב-100%. ובכלי עד למה? כי זה לא ודאי ב-100%. ובכלי הזה אתה בודק את ההבדלים. זאת אומרת, זה סוג של השעות. יכול להיות שהשכל עצמו הוא דפוק, אז כל מה שאתה מבין זה בכלל לא רלוונטי. זה כמו במדע, לדוגמה, יש רב מודד. הרב מודד עצמו, לדוגמה, הוא עצמו, יש לו השפעה על הלמידה עצמה. נכון, אולי יש לו השפעה קטנה, היום עושים גם שיהיו פחות פחות השפעה, אבל עדיין יש לו השפעה. אף פעם זה לא יהיה כמו ממש לדוגמה. מה אתה רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שבכלל להגיד את המילה אמונה מוחלטת, זה כבר מתחילה טוב. כלומר, לא יכולה להיות אמונה מוחלטת, אנחנו לא בנפרדות, אנחנו לא מחלטים. אני לא נכנס איתו לזה. אני לא מבחינתו. מבחינתו הוא, מה זה עבורך אמונה? מה זה עבורך ידיעה? אמונה זה כשאני מקבל... כאילו, אני יכול לסתף לו לזה מלא תיאוריות. אני רוצה בשפה שלו, לפי ההבנות, לפי השאלה שלו, אני אומר, לא להיכנס מה זה אמונה, זה אוקיי. מה אתה אומר? אמונה זה כשאני מקבל רעיון כלשהו בלי לבדוק אותו. אז למה אתה מקבל אותו באופן אקראי? רגע, באופן אקראי. יכול להיות. לא, רגע, תבדוק את זה, כי מה זה ידיעה? שאתה מקבל משהו אם לבדוק אותו. אבל שום דבר אתה לא בודק אותו עד הסוף, נכון? כן, אבל גם... רגע, זה נכון? זה נכון? יש משהו שאתה בודק אותו עד הסוף? לא. אז שום דבר, אז בסוף של דבר אתה מאמין. בסופו של דבר אתה מאמין מה לא. אז מה ההבדל? אז זהו, אין הבדל, אבל אני עדיין מרגיש שיש הבדל. אתה מרגיש שיש הבדל כשאתה רדום. זה כמו שמישהו מנמנם, והוא חושב שרודפים אחריו, ואז אומרים לו, קום, קום, לא רודפים אחריך. ואז הוא מתעורר, נכון, לא רודפים אחריו, ואז הוא פעם נרדם, מתחיל לצעוק, רגע, רודפים אחריי. נכון, אם אתה מרוכז, אתה מבין שאין הבדל, כי מה ההבדל? כל מה שאתה יודע זה גם סוג של אמונה. כל מה שאתה, בסופו של דבר, שום דבר הוא לא... תראה, נגיד שאתה יודע משהו ברמה הלוגית, אם תחקור עד הסוף, יכול להיות שתגיע למסקנה הפוכה. נכון? כן. זאת אומרת שלמה בחרת בזה ולא בזה? לפי מה החלטת לבדוק עוד או לא? אקראי. שאתה נגיד מוכיח הוכחה לוגית, מדעית, בסדר, יודע. יכולת, בדקת את זה עד הסוף? לא. למה החלטת לעצור פה? אקראי, יכולת להגיד לא רוצה לעצור פה, יכולת להגיד אני עוצר פה, נכון? כן. זאת אומרת, זה גם סוג של אמונה. אני מאמין שמה שבדקתי עד עכשיו מספיק ראייתי שזה נכון. אבל זה אמונה. כשאני מדבר על ידיעה, אני מדבר על משהו אחר בכלל בכלל. תראה, אבל בוא תסתכל משהו אחר. מי שלא יודע שום דבר, מה יש לו בראש? כלום. כלום. עכשיו, מי שיודע הכל בבת אחת, מה יש לו בראש? לא מבין כלום. אתה מבין? זה אותו דבר. עכשיו, אבל אתה לא יכול לדעת הכל בבת אחת. כאילו, עכשיו, אם אתה יודע הכל בבת אחת, אז אתה לא קיים. אם אתה יודע, אם אתה בו זמנית, מרגיש באופן, באותו עוצמה,